טוב, האות האחרון לטקס זה לשנה זו הוא אות התאגיד האפקטיבי בהשקעתו החברתית, והוא מוענק במטרה להוקיר ולעודד אפקטיביות בתרומות, וכן להוקיר ולעודד נתינה ומעורבות. באות התאגיד האפקטיבי זכתה קבוצת פישמן. קבוצת פישמן נבחרה בזכות הובלתה שינוי חברתי משמעותי בכל הקשור לשילובם ולקידומם של אנשים עם מוגבלויות בישראל. בפעילותה מתמשכת במגוון רחב של יישומים ותחומים, הובילה הקבוצה ליתר פתיחות ורגישות כלפי השוני בין אנשים ולהכרה בייחודו של כל אינדיבידואל ובזכותו להזדמנות שווה. הוועדה הציבורית לבחירת הזוכים התרשמה עמוקות מהשקעתכם ומהתמדתכם ארוכת השנים בקידום אנשים עם מוגבלויות, מפעילותכם על פי כל הקריטריונים לאפקטיביות בהשקעה, ובעיקר משתופי הפעולה הרחבים שאתם מובילים בתחום ואשר מקדמים את מטרותיכם. יצרתם מודל ייחודי בבחירתכם לפעול ב10 השנים האחרונות בתחום שבעבר לא משך משקיעים חברתיים רבים. הפגנתם דוגמה אישית ומנהיגות חברתית ראויות לציון. עוד התרשמה הוועדה מהשימוש שעושה קבוצת פישמן בהון העסקי והאנושי שלה, ומפועלכם השיטתי בדרך של בניית שותפויות ותשתיות תוך יישום ראייה יזמית וחדשנית במטרה ליצור שינוי חברתי אמיתי ומבחינת האפקטיביות של פעילותכם. כל אלה תרמו להעלאת המודעות לחשיבות השילוב בחברה של אנשים עם מוגבלויות ולשיפור הדימוי החברתי של קליטתם בשוק העבודה. על כל זאת תבואו על הברכה. הכי צניעות, מגיע לנו. אני מברך את הילדים שלי על העבודה בנושא זה, ובמיוחד את רונית. מאוד נרגשת מהאירוע, והאמת שאני רוצה להגיד תודה, לא נתנו לי להגיד שם למעלה תודה, אבל זה בעצם לכל החברות מקבוצת פישמן, למנכ"לים, לעובדים, שלא היינו קוראים את הפרס הזה בלעדיהם ובלי העזרה שלהם ובלי ההבנה שלהם והחשיבות, שיבינו את החשיבות של כל הנושא שאנחנו מקבלים פה. ואני מקווה שמפה אנחנו רק נמשיך ונעשה יותר. תודה.